החיים היום ברחוב, כשאין את התורה, החיים נראים טוב. בואו נשאיר לעצמנו מבט לתוך העיניים של עצמנו. החיים נראים יותר טוב כאן? האם בני הנוער באמת הרבה יותר מחונכים? אני זוכר לפני 30 שנה את הילדים החילונים של אז, את בתי הספר החילונים עם התלבושת האחידה. אני זוכר איך היום מכבדים מורה, מכבדים מנהל. האם, בואו נשאל את עצמנו, זה נראה כך היום בימינו? האם אז היה את האלימות הזאת שיש היום? האם אז היה את הסכינאות, את האלכוהול הזה, את הסמים? איפה? וזה הולך רק ומתדרדר. כביכול עזבנו את הקדוש ברוך הוא, אנחנו עושים מה שבא לנו, אנחנו צריכים להיות הכי מאושרים בעולם, להיות עם חופשי בארצנו, מה הבעיה? בלי תורה, בלי מצוות, בלי חוקים, בלי כלום, הכל בסדר. מה המציאות אותה? בדיוק כמו שאמרנו עם התנועה. הרמזור לא עובד, הכל נתקע, והטיפשים עדיין מבסוטים. איזה יופי, רבחנו. הרמזור לא עובד. העיקר שלא יגידו לי מה לעשות. אתם מכירים את האנשים האלה? המוזרים האלה? הלו, יש חוק, אומר שים חגורה. מה החוק הזה אומר? בשביל להציל אותך, שלא תמות. שאם יהיה תאונה, לא תיכנס לך הראש, לא ייכנס לך הראש בשמשה. שלא תעוף מהרכב. זה יציל אותך, והרבה פעמים זה יציל חיים. יש כאלה, הוא שם חגורה, אבל בשביל השוטר. אז תראו כמה האדם לא אוהב לקבל תכתיבים מאף אחד. לא, אל תגידי מה לעשות. אז יש כאלה, תראו אותם בערך כל הנסיעה, הוא לא סגור את החגורה, הוא מחזיק אותה לאורך כל הדרך עם האצבע שלו. נהיה לו פה חור, כואב לו, אבל הוא עבד על השוטר. ושים את זה בפנים, ריבונו של עולם, תעזוב, תעזוב את החגורה בפנים, יותר קל, לא, זה סטק ננעל, אתה מבסוט. לא, אני לא אתן לשוטר להגיד לי מה לעשות. אנחנו לא דומים לזה הרבה פעמים בחיים שלנו. לכן אני אומר, אנחנו לא שופטים נכון. כדי לשפוט נכון, אתה צריך להתקרב לתמונה ולראות את כל התמונה, ואז אתה יכול להכריע. צריך לשבת, לשמוע עוד שיעור. ועוד שיעור, עוד דברי תורה, ועוד דברי תורה, עוד להתמלא, עוד לספוג, ועוד להבין, ועוד להציץ לעולם הזה, ועוד להיכנס לעוד תפילה, ועוד הווי רוחני כזה או אחר של שבת, של חג. תכיר את העולם הזה מקרוב. תכיר את אותם אנשים שכל כך נראים לך מאיימים ומפחידים, ופתאום אתה תגלה עולם חדש, עולם של גמחים, שאנשים הרבה לא יודעים בעצם למה זה גמח. מה זה גמח? גמח, עשו את זה בעוד גמילות חסד. מה זה, איזה גמח יש, עד היכן זה מגיע, להיכן לא. בבני ברק, בריכוזים החרדיים, בבני ברק, ירושלים, לא משנה איפה, יש לך חוברות שלמות של גמחים. מה זה אומר הגמחים האלה? גמילות חסד. מה? גמח מוצצים. גמילות חסד זה אחד הדברים שהעולם עומד עליהם. על התורה, שלושה עמודים. שלושה דברים העולם עומד, כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. שלושה דברים העולם עומד על התורה, ועל העבודה ועל גמילות חסדים. יש גמילות חסד. מצב של נתינה, להיות דומה למי שאמר והיה עולם. כשאנחנו כולו חסד, הוא השתמח, הוא אומר, תענה לעד. אז אנשים רוצים לזכות. יש אנשים, רבותיי, פתחו בעולם הזה, עלו על גל, עשו איזה משהו חדש, וההצלחה האירה להם פנים. זה פתח, אני יודע, איזה משהו באינטרנט, זה פתח זה, ומזה עשה מיליונים. יש אנשים בתורה. מנצלים את העולם הזה בדיוק, עושים את התורה בצורה עסק, לעסוק בדברי תורה. הוא עושה גמח, זה לכל החיים, איזה שכר לעולם הבא. זה מונה דופה כל רגע. אז אחד עשה גמח מוצצים. מה זה גמח מוצצים? התקעת באמצע הלילה, הילד שלך בוכה, מוצץ נאבה, אתה לא יכול לישון, אין. הוא הלך לך הלילה. חנויות סגורות, 12:00 בלילה. יש גמח מוצצים, אתה הולך לרחוב ההוא, עולה לו את הקומה, ליד הדלת, יש לך ליד הדלת מוצצים, כתוב לשים 5 שקל בצד, 2 שקל כמה שזה עולה, אתה לוקח מוצץ, שם כסף והולך. תראה, זה יופי. גמח מכשירים רפואיים, מאנלציה ועד חמצן ועד מה לא, יד שרה ולא יודע עוד מלא ארגונים שאני אתחיל עכשיו למנות את כולם. אין ספור, גמח הלוואות של כסף, בלי ריבית, בלי הצמדה, בלי סיפורים, צבא. מה? כן, גמח כלי עבודה. מה אתה צריך, קונגו? יש קונגו. אתה נותן משאיר ערבון, לוקח קונגו, יום יומיים, מחזיר. מה אתה צריך? מקדחה, מקדחה. מברגה, מברגה. מסור עץ, מסור עץ. מסור סרט, מסור סרט. מה שאתה רוצה, הכל יש. לא יומן כי סופה. מירון. ל"ג בעומר, רבי שמעון בר יוחאי. מישהו עשה פעם סיבוב שם לראות מה קורה? כמה אנשים מחלקים שם אוכל? אדוני, אתה רוצה לאכול, קח, עוגות, מה, כסף, שום דבר. אתה רוצה שוקו, קח שוקו, קח טרופי, קח שתייה, קח מים, קח זה. מה זה? מאיפה זה בא?
האם ראינו את זה פעם באיזה מגזר אחר, שאני לא רוצה כאן להיכנס למי ומה? האם היית פעם באיזה משחק כדורגל שמישהו חלק משהו אחד בחינן? אל תחפש, כן. אבל בתורה שלנו, רבותי, זה קיים. תלכו למירון כל השנה, תראו את בית הכנסת האורחים. תאכל, תשתה, לך חינם, תבוא שבת, שב, תאכל חינם. ועוד בכל מיני מקומות, תלך הייתי פעם גם כן ביבניאל, בית הכנסת האורחים, חינם. יש ודאי עוד הרבה מקומות בארץ, אני לא יודע, אבל לא זוכר לפרט עכשיו. אבל ממש, נתינה. אז מי שמחפש באמת, רבותיי, לראות את הטוב, יכול למצוא אותו. אבל בואו לשמוע, הדתיים ככה, והדתיים ככה, ועשו ככה, ועשו ככה. ודאי שמזה אתה לא מקבל תמונה אמיתית.